בסוף בלט לי, ופתאום אני רואה מישהי עם שמלה אדומה. מקסימה. בוא נעשה משימה אחרת. אני רוצה להשאיר אותך קצת. אתה לוקח, אני נותנת לך כרטיסייה ריקה, ואתה מסמן לי את האותיות, תקשיב לי, את האותיות של המשפחה שלך, האות הפותחת של כל אחד מהמשפחה שלך. זה ברור? או שאני אחזור על זה שוב. אני נותנת לך כרטיסייה ריקה, ואתה מסמן את האותיות שמתחילות של כל השמות של כל המשפחה שלך. אסף, מה האות הראשונה שאתה פותח? א'. ואבא נדב, מה האות שאתה תלך אליה? נון. אז אני אתן לך כרטיסייה ריקה ואתה מסמן, בסדר? הנה הכרטיסייה הריקה שלך. ואנחנו לא מפריעים לחברים שמגיעים עכשיו, אתם נכנסים פנימה חמודים שלי. איזה חיבוק לאימא. ואנחנו אומרים שלום. אימא, את הולכת עם החיבוק הזה לעבודה? כן. ואתן נשארת איתנו? בואי, נראה, נשיקה ואני הולכת. את נדב. וגם לניוקי. גם ניוקי? כל הכבוד לכם, אתם מצרפים גם את בעל החיים. בוקר טוב. איך את מסתדרת עם הרגל? בסדר. כן? והמכה שקיבלת אתמול עברה לך? כן. אני מאוד שמחה. איך את נראית זוהרת ויפה והחולצה? בוקר טוב, אושרת. אני מאוד שמחה שחזרת אלינו. כל הכבוד, יפה. דניאלה, את נשארת. איזה יפה את, ואת כל כך מקושטת. מי עושים לך עודם בפה? הנה, את שמת לבד?